אני מכניסה את כולם, בסדר? אבל אני זוכר את זה, כי זה מה שהביא אותי לכאן. טוב, אני מכניסה את כולם, אוקיי? בשביל זה יהיה שווה לי להיות בשיחה היום. יופי. אז יש לנו עוד 4 דקות עד להתחלה. אני מראש מתנצל, בגלל הקונגרס הציוני, אנחנו קיבלנו אתמול בערב הזמנה גם ל-12 לדיון עם ההנהלה, אז אני צריך לפרוש אחרי הפתיחה, ואני מקווה להתחבר תוך כדי הדיון. אבי, אתה יודע שאתה תמיד רצוי בטבריה. אז אתה השם. מוזמן, צ'ק פתוח. תודה יואל, תודה רבה. אנשים מגיעים לאט לאט, אנחנו כבר בלייב, אוקיי? הם מחוברים, אבל אתה לא רואה תמונות. לא כולם רוצים תמונות, אני מבין. אנחנו בזומים יש אנשים שעוסקים מאוד משהו. יהיה לי שקט, טוב? אוקיי. זה מצוין מה שהם עשו, זה מתעסק בטבריה. ואז אתה עושה מישהו את זה, כל עיר שלהם. Bien, nous allons commencer dans 1 minute. Shavua Tov, Boker Tov et Chodesh Tov, comme on dit à Jérusalem. Donc, c'est vraiment l'occasion de vous bénir de Jérusalem. Bien qu'aujourd'hui, le thème de notre réunion, c'est Tibériade. Il faut savoir que Tibériade est, comme Jérusalem, une des 4 villes saintes d'Israël. Donc, j'ai le plaisir de vous parler de Jérusalem d'abord pour vous dire que nous sommes enfin sortis du confinement. Et je crois que c'est une très bonne nouvelle pour Israël et pour tout le monde.
donner la possibilité probablement de se voir des visu très bientôt. Voilà, donc nous sommes dans la série de conférences que l'Organisation sioniste mondiale vous propose depuis plusieurs mois déjà, pour mieux vous faire connaître Israël, pour vous rapprocher d'Israël sur tous ces points de vue d'intégration professionnelle, sociale, éducative, mais aussi une meilleure connaissance d'Israël. Et avant tout, je veux remercier les personnes qui ont pu organiser cette journée avec nous, cette rencontre, et qui aura, j'espère, une suite. Avant tout, Yasmine Mannheim, notre directrice des programmes à Paris, et notre associé Naftali Levy, qui n'est peut-être pas avec nous en ce moment parce que nous sommes en Zoom sur un autre programme et qui se joindra par la suite à cette présentation. Voilà, ce soir, aujourd'hui, nous avons le plaisir de recevoir les représentants de la mairie et du service d'intégration de la ville de Tibériade, et avant tout, leur directeur, M. Yoel Haddad, mon ami, et aussi son équipe avec Moshe Baudouin et Déborah, qui vont vous présenter un peu mieux cette ville, qui mérite beaucoup plus d'être connue. Cette ville qui a connu, il faut le savoir, des groupes d'immigration français et francophones qui se sont installés et qui ont réussi leur vie dans les années précédentes. Et la mairie de Tibériade, qui va vous l'expliquer, fait d'énormes efforts pour mieux se faire connaître du public français. Il faut savoir que nous sommes à la veille d'une vague d'aliens importante. Les compagnies aériennes, enfin, reprennent leur vol à travers la France depuis hier soir. Et je crois que ça va faire ce qu'on appelle Shamaim Ptuchim. Les cieux vont être ouverts. Et je sais à quel point les Juifs de France ont envie de se reconnecter avec Israël. Et je crois que c'est l'occasion de refaire le point sur certaines de ces villes. Et Tibériade fait partie de ces villes qui n'ont jamais renoncé, qui font d'énormes efforts, et vous allez l'entendre. Alors, la présentation de cette rencontre se fait de cette façon. Vos micros vont être fermés. Vous êtes déjà plusieurs dizaines à nous suivre en live sur cette relation, plus les gens qui sont sur Facebook. Et par la suite, cette émission pourra être vue et revue sur notre page Internet, sur notre page Facebook. Et donc, après la présentation, qui durera probablement au moins une trentaine de minutes, vous pourrez sur le chat nous écrire vos questions, vos remarques, vos suggestions, que nous allons transmettre en partie en live par l'intermédiaire de Yasmine à nos intervenants pour répondre de façon plus pratique aux questions qui vous préoccupent. Et par la suite, éventuellement, selon votre demande, leur transmettre vos coordonnées pour les gens qui veulent avoir un contact plus personnalisé, de façon à ce qu'ils puissent, hors antenne, pour les gens qui ne veulent pas poser certaines questions privées et particulières en direct, vont être transmis à toute cette équipe très professionnelle, très compétente qui est venue à notre écoute aujourd'hui. Voilà, je m'excuse d'avance de devoir me retirer pour le moment. Je remercie encore toute l'équipe de Tibériade qui a bien voulu faire ce live un dimanche matin avec nous en direction de la France et des communautés francophones. Je souhaite Be'atzlacha ve'kol tov. Merci Yasmine. Ok Yoel, je vous passe la parole à toi et à Déborah. קודם כל, שלום לכולם, Bonjour à tout le monde בחודש טוב. et bon mois. אנחנו עוברים תקופה לא קלה פה גם בישראל, לא רק בצרפת. On passe un moment qui n'est pas très simple en Israël et comme chez nous. אבל אנחנו קולטים עלייה גם בתקופה כזו קשה. Mais on continue à recevoir des Olim même dans cette période difficile. עולים לטבריה, זה דבר חשוב מאוד. Les nouveaux immigrants en Israël, c'est une chose très importante. אני לצערי הרב לא יכול להגיע לצרפת, למרות שאני מגיע לשם הרבה מאוד פעמים. Je m'excuse de ne pas pouvoir venir en France, bien que je viens très souvent. אני רואה בעולים בצרפת עולים איכותיים ביותר, עם הרבה ציונות וחום בלב. Je vois dans les Olim de France des gens très sionistes et qui aiment Israël du fond du cœur. אני במהלך השיחה שלי איתכם, אני אסביר לכם מהי טבריה ומה טבריה תיתן לכם למי שיגיע לפה. Et pendant cette présentation, je vais vous présenter ce que c'est Tibériade et qu'est-ce que peut vous apporter la ville de Tibériade. אני יכול להבטיח לכם דבר אחד, שיהיה טיפול אישי לכל אדם שעולה, כמו שאני עושה את זה עם חבר העמים ועם אמריקאים,
ככה אני אעשה עם צרפתים. צרפתים שמגיעים לפה, הם יודעים את זה, הטיפול שלנו הוא אישי, ואנחנו מלווים אותו תקופה ארוכה מאוד, למעשה זה במשך מספר שנים. Je peux vous garantir un accompagnement direct et comme je le fais exactement pour tous les Olim qui arrivent en Israël. Et ça ce n'est pas pour un mois ou deux, mais sur la longueur, sur plusieurs années. אני מוכרח להודות גם מעבר לזה, בנושא אישי שלי, צרפת, יהודי צרפת, הם תמיד היו קרובים אליי. ההורים שלי עברו דרך תוניס לצרפת, ישבו בצרפת תקופה ארוכה, יש לי משפחה בצרפת, ואני רואה את עצמי קרוב מאוד אליכם. Même si je ne parle pas français, je peux vous dire que je suis de tout cœur et j'adore la France, puisque mes parents, historiquement, viennent de Tunisie. Ils ont fait une période en France et j'ai de la famille en France, donc je suis vraiment de tout cœur avec la communauté française. אני כבר הרבה מאוד שנים קולט עולים פה, ואני מאוד אשמח לראות את יהדות צרפת פה אצלנו, פה בטבריה, עיר שהשנה אנחנו חוגגים 2000 שנה לקיומה, עיר מרכזית בצפון הארץ. Nous attendons de tout cœur et nous recevrons tout Olim qui veut bien venir et nous sommes vraiment une ville au nord du pays. יש לי קשר שוטף וחם עם הרב של הקהילה של בית הכנסת הגדול, הרב משה סבג, חבר אישי שלי, אני מגיע אליו, כשאני מגיע לצרפת, ככה הקשר הוא בשוטף, ואני יודע להעריך את הקהילה המדהימה שלכם שם. J'ai un contact direct, par exemple, avec le responsable le Rav de la synagogue de Paris, Moshe Sabag, et nous sommes de très bons amis et nous communiquons régulièrement. אז לפני שאני אפרט קצת על טבריה, אני רוצה שתראו סרטון קצר על טבריה, שמייצג את העיר עצמה בכמה נקודות. תזכרו דבר אחד, טבריה אמרתי עיר מרכזית, אבל היא עיר תיירות מספר אחד באזור הצפון. תכף אנחנו תראו את הסרטון, ואז אני אתחבר אליכם. On va vous présenter un film, un petit film qui va simplement vous montrer ce que c'est Tibériade sur le plan ville, géographique. Il est en anglais, mais ça va, au moins vous verrez ce que c'est que la ville de Tibériade. לאחר מכן אני אשמח מאוד, לאחר הסרטון ומה שאני אסביר לכם על טבריה, את התנאים שתקבלו פה, אני אשמח על כל שאלה שתעלה, אני אשמח לתת תשובה, מי שירצה להתכתב איתי גם במייל, ניתן את המייל שלי פה, בטלפונים, תוכלו לדבר איתי, בשמחה רבה. Et après ça, je vous détaillerai les facilités qu'on fait aux nouveaux immigrants et vous laisserez, on répondra à toutes vos questions et on reste disponible par mail pour répondre aux questions supplémentaires. Of the Galilee invites you to the perfect holiday. Bienvenue à Tibériade. Tiberias, the capital of the Galilee, invites you to the perfect holiday on the shores of the Sea of Galilee. La capitale de A la magical Galilée. holiday with a multitude of attractions combining the modern and new with the glorious history of the city. Tiberias, one of the 4 Jewish holy cities, was established in the year 20 of the Common Era by Une des Herod 4 villes and named religieuses for the de Roman Tibériade. Emperor Tiberius. Down through the ages, Tiberias has maintained its status as a regional center. A wealth of historical sites associated with Judaism, Christianity, and Islam are situated in and around the town. The many tombs of the righteous located in the town constitute major pilgrimage sites for Jews visiting from both Israel and abroad. Guided walking and driving tours take you back in time with fascinating stories of the people, places, and miracles from around the lake. In the city, Donna Grazia Street holds several historical gems. The
The site of the ancient Roman city allows you to appreciate archaeological finds from the time of the Sanhedrin. And an impressive visual display depicting the water level in the Sea of Galilee can be found at the Yigal Allon Promenade. Tiberias has been blessed with unique, world-renowned natural resources. Set against the magical landscape of the hills of the Galilee and the Golan Heights, the one and only Sea of Galilee offers an abundance of recreational activities for all ages. The Tiberias hot springs have been known for their remarkable therapeutic qualities since Roman times. And the spa is one of the most advanced in the Middle East. Tiberias is known for its many excellent restaurants and rich variety of world cuisine. Anytime, day or night, one can take advantage of a multitude of restaurants and cafes in town and on the lakefront. The sun sets, the clubs and discos open, and the party really begins. This tourism capital of the land of the North offers a broad range of accommodations to suit all different needs and tailored to any kind of vacation. An abundance of hotels and family-style guest rooms await your arrival. Tiberias, one of the leading tourist cities in Israel and the world, invites you for a holiday that has it all. The new and the old, culture as well as indulgence, and natural landscapes alongside a vibrant and lively city. Tiberias invites you to experience the magic. Magic on the Sea of Galilee. On va vous mettre un second film qui est en français. Non. Non. Vous avez les voitures, tu me dis. Oui, je crois. Ah non, enchaînez. Enchaînez. Alors, tu as fait l'ALIA, comment ça se passe bien? C'est génial. Ça fait 8 mois et c'est le bonheur. Enfin, je suis content pour toi. Je sais que tu es quitté pour les villes. Moi, tu ne sais pas encore. T'as été où finalement? Je sais que la plus importante pour moi, c'est le travail. לא שומעים.
seconde, on a un petit problème avec le son, on a compris, on va le remettre. תכף נעצור את זה. חשוב לי שישמעו את זה. תראה אם יש לך קול פה בשארינג. Dynamique, super enthousiaste. שומעים. זה בסדר. בסדר? כן. אוקיי, אנחנו נחזור על זה. Donc tu as choisi Tel Aviv? Ah non, pas du tout. Je voulais pas être un parmi les autres. C'est important pour moi que les enfants... שומעים? תעלי אותה רגע. יסמין, לא שומעים? לא. לא שומעים. הניוד, את בניוד. כן, כן, שומעים, אבל עכשיו לא ראינו. קודם אוקיי, שמענו. אנחנו מחזירים. אז אולי תראו את זה אחר כך, ובינתיים... בסדר, אוקיי. נרד אחר כך. קודם כל, ראיתם את הסרטון הראשון, אנחנו נראה לכם את הסרטון השני בצרפתית, על טבריה. טבריה, כמו שאמרתי, היא בת 2000 שנה. Tibéria, c'est une ville qui a déjà 2000 ans. פה קבורים גדולי עולם, הרמב"ם ורבי מאיר. Ici, on a les tombes de grands sages, de Rambam, Rabbi Meir ben Maimon et de Rabbi Akiva. קברי נאור וכולי. Et Maimoni. Non. רבי מאיר. Et le Rambam aussi, Ramban et Rambam. ולכן טבריה היא באמת בין עיר קודש, מאחד מארבעת ערי קודש בישראל, לבין עיר שהתיירות בה היא מספר אחד. Tibériade, c'est une ville qui a une histoire. Elle fait partie des 4 villes saintes d'Israël et aussi une ville qui se modernise avec le temps. בטבריה 43 בתי מלון, מפה אתם יכולים להבין שעיר תיירות גדולה, שהבסיס שלה באמת תיירות רחבה ביותר. À Tibériade, il y a 43 hôtels, donc vous pouvez comprendre que tout ce qui est touriste, c'est très développé. לחופינו, לחופה של טבריה, עיר הכנרת, זה אגם המים המתוקים היחיד במדינת ישראל, וגם היפה ביותר. L'avantage aussi de Tibériade, c'est que l'eau est douce ici. בטבריה, השילוב של האנשים פה הוא מגוון גדול מאוד. עולים מרוסיה ועולים מהודו, ועולים מצרפת ועולים מארצות הברית, ועולים ממרוקו ומתוניס, בעצם פה יחד שבטי ישראל. Ici, à Tibériade, c'est un melting pot national, on va dire, international. On a des Olim de France, des États-Unis, du Maroc, d'Inde et d'Amérique du Sud. Donc, il ne manque pas de personnes et de possibilités. טבריה היא עיר חמה באנשים שלה, וזה דבר שמאוד מאפיין את טבריה, ואני אומר את זה בכל המדינות שאני מגיע אליהן בעולם, אני גם אומר גם לכם, פה יודעים לקבל עולים, יודעים להוביל עולים, יודעים לכבד עולים, כי כולם פה בני מהגרים, וזה מאוד חשוב. Beaucoup disent qu'il fait chaud à Tibériade, il ne fait pas chaud à Tibériade, les gens sont chauds. Ça veut dire qu'il y a beaucoup de chaleur, les gens sont prêts à donner, les gens sont prêts à aider. Les gens qui ont des problèmes peuvent s'adresser à n'importe qui. Ici, il y a vraiment une aide chaleureuse. Et même de notre part, sur le plan représentant Klita. עולה חדש שבאמת מגיע, אני אסביר לכם קצת את התהליך, כמובן הוא פותח את התיק בסוכנות היהודית, והוא מגיע אלינו. היום זה לא עלייה של שנות ה-50,
ובטח לא שנות ה-90. אני מקבל את הרשימות של העולים הרבה לפני כן, לפעמים חודש, חודשיים לפני כן. אני יודע להכין לו גם איזושהי תוכנית עלייה שלמה, וזה מאוד משמעותי היום. Aujourd'hui, quand les gens, quand vous faites votre inscription à l'agence juive, nous recevons directement les informations des Olim, quand est-ce qu'ils vont arriver, à quelle heure, à quel moment, et nous sommes là pour les accueillir directement. Ça n'a rien à voir avec l'époque des années 50 ou des années 70. On est organisé, c'est beaucoup plus moderne, c'est beaucoup plus rapide et vous n'arrivez pas dans un vide complet. חשוב לי לדעת מראש כדי להכין לו תוכנית. כשאדם מגיע לארץ כבר יש תוכנית עלייה מסודרת, בתעסוקה, בחינוך, בדיור, בהכשרה מקצועית, אולי בתעודות שהוא מביא איתו. זה תהליך ארוך ואני רוצה להכין אותו לפני כן. חשוב לי שיחווה חוויות טובות פה, ואנחנו מלווים אותו צעד אחרי צעד, ולרגע לא לבד, לא בודד ולא משפחה. Ce qui est important de comprendre, c'est que vous n'êtes pas, en aucun moment, vous êtes seul. C'est-à-dire qu'à partir du moment où vous avez ouvert votre tic à la Alia, dès que nous savons, nous prenons contact avec vous, nous essayons de vous aider, de voir, et pour les possibilités d'appartement, d'ulpan, comment ça s'appelle, de formation professionnelle. Les gens qui ont des diplômes et qui veulent des traductions, nous essayons de les diriger pour avoir ce qu'il faut. Et nous allons toujours en avant du Olé Hadash avant même son intégration à Tibériade. כמובן, ברגע שאנחנו מכירים את הנתונים של העולים, מצב משפחתי, מיד מתחילה התוכנית שלנו כלפיו לעבור. אני מתחיל בראשית, קודם כל חינוך ילדים, אם זה משפחה עם ילדים. לנו חשוב לדעת לאן רוצים חינוך. יש חינוך חילוני, יש חינוך דתי-לאומי, יש חינוך חרדי, יש גם באמצע. שאלה מה רוצים. אנחנו נספק, טבריה יכולה לספק כל אפשרות כזאת לעולים שרוצים. זה מאוד חשוב. Ce qui est important de comprendre pour les familles, par exemple, c'est qu'on s'intéresse aussi aux enfants, c'est-à-dire leur intégration. Ici en Israël, on a trois types de niveau scolaire, on va dire. Il y en a un qui est religieux, il y en a un qui est séculaire, et autrement, on a un autre qui est au milieu, ni religieux ni séculaire. Nous, ce qui est important, c'est d'expliquer aux familles ce qu'il y a, et toutes les portes sont ouvertes. Il y a aussi un suivi continuel des enfants pendant leur scolarité. כל עולה חדש, בודד או משפחה שמגיע אלינו, יקבל, אנחנו כבר נודיע לו את זה מראש, הוא יקבל מאיתנו דירת קלט, ללא עלות, אני אממן אותה, במשך שבוע ימים, במקרים מסוימים, זה גם יגיע לשבועיים, בתקופה הזאת נמצא לו דירה שתתאים ליכולת הכלכלית שלו, ככה שישאר לו גם את התקציב פנוי. אנחנו גם בזה עוסקים. הוא לא יחתום על חוזה לבד, אלא רק באמצעות הפרויקטור שלנו, ורק חוזה בצרפתית. אני מאוד מאוד מקפיד על זה. Beaucoup de Olim ont ce problème. C'est arrivé en Israël, en général, on n'a pas où habiter. Ici à Tibériade, on propose une solution qui s'appelle une solution de milieu. On vous propose, on vous aide, on vous donne une première adresse qui peut durer pendant une semaine, au maximum 2 semaines, au compte de la ville de Tibériade. Pendant cette période, vous pouvez chercher votre appartement. On vous aide aussi pour la recherche de l'appartement. En général, on propose aux gens de faire une location quand on arrive en Israël, parce qu'un achat, on ne sait jamais si on tombe sur la bonne ville. Dès que vous avez fait cette location, avant la location, pendant la signature du contrat, vous êtes accompagné avec le référent francophone qui va vous aider à comprendre et à signer le contrat et à poser toutes les questions que vous avez, puisque pas forcément vous avez le français avec vous, l'hébreu, excusez-moi, vous ne parlez pas forcément l'hébreu, donc on est là pour vous soutenir pendant toutes ces démarches un petit peu difficiles. Et aussi notre recherche avec vous de l'appartement, on va faire
et regardez les annonces de façon à ce que les prix correspondent à ce que vous pouvez mettre et non pas tomber dans des prix et des locations trop chères et à ce moment-là, vous n'aurez plus les moyens même de vivre. ובכל מקרה, עולה חדש לא יצא מדירות הקלט עד שלא נסדר לו את הדירה, ככה לא להיות מוטרדים. בכל מקרה, העולה הבודד או המשפחה יקבלו את הפתרון. תזכרו, המסגרת הזאת לעולם לא תיפרץ. לעולם לא יעזוב את הדירות הקלט עד שלא נסדר לו את הדירה המתאימה לצרכים שלו וליכולות שלו. זה מאוד משמעותי. L'unité de logement que vous allez obtenir pendant la première période, personne ne vous met à la porte. C'est-à-dire que s'il vous prend plus de temps, c'est vous qui continuerez à payer le loyer, mais vous pourrez choisir l'appartement que vous désirez ou ce qui vous plaît le mieux. הנושא המרכזי שאני עוסק בו עם עולים חדשים זה כמובן האולפנים. אני מאוד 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 מקפיד בנושא העברית. אני חושב שזה השער שלכם למדינת ישראל. אתם תקבלו אולפן של 5 חודשים. מי שקשה לו באולפן יקבל ממני תגבור לאחר האולפן, פה אצלי באגף העלייה והקליטה. הנושא של עברית הוא משמעותי לכם בחיים בישראל, בחיים בטבריה, חיים בהכשרות המקצועיות שלכם, בעבודה, ולכן אנחנו מאוד מקפידים בנושא הזה, ושם ניתן דגש מאוד מאוד מיוחד. Pour nous, ce qui est important, c'est de mettre l'accent sur la deuxième partie, c'est le début à l'Ulpan. L'Ulpan, c'est une école d'hébreu et on tient absolument à avoir un suivi de tous les élèves, qu'ils soient jeunes ou plus âgés. On suit les élèves, on les aide. S'il y a un problème, cet Ulpan va durer 5 mois. Il y a plusieurs niveaux. Dans tous les cas, pendant toute la période de la formation de l'hébreu, vous aurez un suivi de notre part et de votre référent qui va voir comment vous progressez. Si vous avez un problème de progression avec votre professeur ou vous-même, nous donnons aussi des cours particuliers aux élèves. Pour nous, c'est important que vous passiez cette période d'hébreu de la meilleure façon possible. L'apprentissage de l'hébreu, c'est la base en Israël. Sans ça, vous serez perdu. אמרתי אולפן בטבריה בישראל זה 500 שעות, 5 חודשים, אבל כל עולה שירצה להמשיך יקבל עוד ואוצ'ר של 150 שעות נוספות, מעבר לתגבור שאני נותן לו. שימו לב, וזה לא עולה לכם כלום. זה הכל במימון שלנו. L'Ulpan est gratuit en Israël, ça ne coûte rien. Il y a 500 heures de cours. Après cette période de 500 heures, si vous voulez progresser plus, vous avez possibilité d'obtenir un papier qui demande une requête. On peut faire une requête pour 500 heures supplémentaires. Et pour les enfants, la formation et l'Ulpan se fait dans les écoles directement. אנחנו נממן מימון מלא. בשנה הראשונה את כל עלות שכר הלימוד, כולל ספרים, כולל כל מה שקשור במערכת החינוך. אתם יודעים, מערכת החינוך זה לא דבר זול. אנחנו נממן מימון מלא שנה. במקרים שיבואו לפניי ותהיה בעיה למשפחה, הם יקבלו מימון גם לשנה השנייה מלא. Pendant la première année, l'école est complètement gratuite en Israël. Ça coûte quelque chose en Israël. Ici, c'est la ville de Tibériade qui va payer tous les frais, quels qu'ils soient. Et s'il y a des problèmes ou des cas problématiques, quels qu'ils soient, la deuxième année aussi sera fournie par la ville de Tibériade. עכשיו, יקבלו מימון מלא, כל המשפחות שיגיעו מצרפת יקבלו גם מימון מלא בתחום החינוך הבלתי פורמלי, כלומר כל החוגים, פעילויות להורים ולילדים, בחינם. יש לי פה מגוון גדול מאוד, החל מבלט וג'אז ושחמט ואומנות, הכל. בשנה הראשונה, כמו שאמרתי, במקרים מסוימים גם בשנה השנייה יקבלו את זה בחינם, וזה מאוד משמעותי, כי החינוך הבלתי פורמלי, או התרבות הפנאי, בישראל זה מאוד חשובה, ואתם תקבלו את זה בחינם, ככה
ההוצאות האלו לא יהיו לכם, לא של החינוך, לא של החינוך בלתי פורמלי, זה ישאיר לכם את הכסף הפנוי לצריכה במה שאתם תרצו. Ce qui est important aussi, c'est que si vos enfants veulent faire des activités sportives ou culturelles, ou vous-même des activités sportives ou culturelles, Tibériade vous propose un large éventail de possibilités qui sont fournies aussi par la ville de Tibériade. C'est-à-dire que pendant la première année, vous ne payez rien, nous vous aidons, ça vous permet ça permet à votre argent d'investir où est-ce que vous en avez besoin. כך זה יהיה גם בסל תרבות, יש לנו פה מתחמים גדולים של תרבות או הצגות והופעות לילדים ומבוגרים, אתם תקבלו את זה בחינם, זה מימון שלנו לעולים החדשים פה, וזה דבר גם משמעותי. Ça comprend, quand on parle d'activité, ça peut être du yoga, comme ça peut être des échecs, mais en dehors de ça, vous avez aussi la possibilité de voir des pièces de théâtre ou des représentations, quelles qu'elles soient. יואל, יש שתי שאלות, אם אפשר, שאני אציג אותן בצרפתית. Est-ce possible d'avoir une idée du prix des loyers en euros pour le logement? Quel budget pour un 2 ou 3 pièces à Tibériade? Et une deuxième question qui concerne l'apprentissage de l'hébreu. Bonjour, comment se passe l'école à Tibériade pour des enfants qui ne parlent pas hébreu? Donc, השאלה הראשונה בעצם זה על מחיר הדירות, דירות קטנות 2-3 חדרים, והשאלה השנייה היא לגבי ילדים שלא דוברי עברית, איך הולך תהליך הקליטה שלהם. אוקיי. לגבי השאלה הראשונה, לגבי שכר דירה בטבריה הוא מאוד מאוד נמוך, תלוי כמה חדרים רוצים. אגב, באותו מתחם שאני נותן את הדירות קלט, ניתן להיות שמה, ושם עלות שיכולה להיות 1,800, יש 3 חדרים לא גדולים, גם 1,800 עד 2,000 שקל גג. אם יוצאים מחוץ למתחם זה יכול להיות טיפה יותר, אבל זה בערך טווחי המחירים פה בטבריה. ממש לא יקר. זה אחד. 2, בנושא sur le plan location, ici à Tibériade, on parle de 120 € à peu près, 120-130 € par pièce. C'est-à-dire qu'un 3 pièces, ça va revenir à 360-400 € maximum. Plus on veut de pièces et plus on rajoute finalement quelque part. En shekels, ça revient à 500 shekels par pièce. Un 3 pièces maximum, on va tourner entre les 1500 et 1800 € shekels. Et plus on veut de pièces après, et plus ça monte, ça dépend de vous et de ce que vous avez besoin. Pour les enfants, לגבי התלמידים בבית ספר, ממש לא להיות מודאג. יש לנו ניסיון רב מאוד פה, יש לנו פה מה שנקרא מגשרים בחינוך, אנחנו עומדים בקשר עם בית הספר, בדרך כלל אני אישית מכיר את מנהלי בתי הספר, תלמיד במערכת החינוך בישראל מקבל 6 שעות שבועיות תגבור בעברית. אנחנו, אם זה בתי ספר יסודיים, מקבלים גם תגבור של מורים שלנו בתוך המערכת הזאת, מי שיש לו בעיה, אני באופן אישי גם פותר את הבעיה הזאת במשרד החינוך, אין ילד שעובר את מערכת החינוך ולא ידע עברית. זו האחריות שלנו, ועם מגשרת שעומדת פה, זה התפקידה, אנחנו נותנים פתרונות. אנחנו נתקלים בהרבה מאוד עולים שמגיעים מדרום אמריקה, וצרפת ורוסיה, כולם בסוף יודעים מעברית, אנחנו מאוד על זה. אמרתי קודם שהנושא של עברית זה ליבה שלנו. אז אני מאוד, עם דגש מאוד חזק בעברית, להורים לא לדאוג, הילד ידע עברית יותר מהר מהמבוגרים. Ce qui est important de dire, et on le répète, c'est pour nous, l'éducation de l'hébreu ou la formation à l'hébreu est un des points essentiels pour vos enfants et pour vous-même. Ça veut dire que même à l'école, vos enfants seront en suivi complet. Vous avez un problème, vous sentez qu'il y a un problème, on est là. Il y a des référents à l'école aussi. On parle directement avec les directeurs d'école.
s'il y a un manque de livres, on est là pour aider aussi. On soutient complètement la formation. À partir du moment où, si on voit qu'il y a un problème, on peut donner aussi des heures supplémentaires d'études en école. C'est-à-dire que tout se fait sur le domaine du scolaire. Et ne vous inquiétez pas, en général, dans tous les cas, pratiquement, les enfants apprennent beaucoup plus vite l'hébreu que vous-même. יסמין, עוד שאלה הייתה שם? לא, בינתיים יש עוד שתי שאלות. אוקיי. אז אולי כן, יש שאלה בעניין התדמית שיש לעיר כעיר דתית, טיבריאד est une ville religieuse. אז אני צריך... עוד שאלה, זו שאלה קצת ספציפית, גברת שהיא גרפיקאית, היא שואלת אם תמצא תעסוקה, je suis graphiste. מה המקצוע שלה? גרפיקאית. אוקיי. עוד שאלה בעניין מחיר בתי הספר, combien coûte l'école après la première année prise en charge? אז אני אגיד ככה, קודם כל לגבי עיר דתית, בטבריה בסך הכל, קצת רעשים מסביב, זה 18%. מתוך 50,000 תושבים, 18% הם חרדים. וחרדים, זה לא חרדים בירושלים ולא בבני ברק ולא בבית שאן. זה חרדים שגדלו פה, עם כיפה סרוגה והפכו להיות זה. כלומר, הם תושבי טבריה ותיקים, אין לנו פה בעיות, זה רעש קצת בתקשורת, אבל ממש אין את הבעיות האלו פה. אני פה, גדלתי פה, אני רואה את זה, אני עוסק בזה ביום יום, זה הרבה רעשי רקע, אבל אין בזה ממש. ולכן זה נשאר ברעשי רקע. אפשר פה, מי שדתי לאומי, עם כיפה סרוגה, כיפה שקופה, חילוני מוחלט, חיים פה בהרמוניה שלמה. וכך צריך להיות. אנחנו לא ירושלים, לא בבית שמש ולא בבני ברק, ממש לא. Ne vous inquiétez pas, c'est absolument pas le cas des villes qu'on appelle des villes avec les redingotes noires. C'est-à-dire que la ville à Tibériade, les religieux représentent à peu près 18%. Et la plupart des religieux sont des religieux qui ont grandi à Tibériade. Il y a une harmonie complète entre religieux et pas religieux du tout. Il y a beaucoup, c'est de la publicité qui a été faite, une mauvaise publicité sur la ville de Tibériade. Les gens vivent très très bien. Il n'y a pas de problème de voyager en voiture le Shabbat, comme il n'y a pas de problème pour ceux qui veulent aller à la synagogue le Shabbat. Tout est ouvert. S'il y a des magasins, certains sont ouverts, certains pas, mais ça ne représente absolument pas. Ce n'est pas Mea Shearim comme on l'a présenté ou Bnei Brak. תזכרו, טבריה זה עיר תיירות. כעיר תיירות, אנחנו לא יכולים להיות סגורים, מאוד מאוד פתוחים, החופים פועלים, בתי עסק פועלים, כן, גם בשבת. טבריה עיר תיירות בינלאומית, אנחנו לא יכולים להרשות שזה יהיה אחרת. יש כל אחד, אנחנו מכבדים אחד את השני פה, וזה הייחוד של טבריה. אחד מכבד את השני, אבל לכולם ברור שטבריה עיר תיירות, אני עם כיפה סרוגה, אבל אני מכבד את כולם, כולם מכבדים את כולם, וזה באמת הייחוד היפה של טבריה. N'oubliez pas que Tibériade est une ville touristique, donc comme ville touristique internationale aussi, internationale on pourrait dire, et de ce fait, la ville de Tibériade se doit et est obligée d'être ouverte. On ne peut pas fermer les hôtels, les plages sont ouvertes, les commerces sont ouverts, au bord des plages bien sûr, mais chacun vit sa vie comme il le voit et comme il le désire. Yoël a précisé qu'il était religieux avec une kippa tricotée. Ça a aussi son importance, il y a le respect de l'autre. On ne jette pas de pierre à Tibériade. לגבי השאלה השנייה, גרפיקאית, אז זה מקצוע שאין שום בעיה להשיג פה עבודה, זה ממש לא בעיה. היא עולה חדשה, יש לנו פה אגב עיתונים שהם מופקים בטבריה, זה קל מאוד למצוא, אבל זה מסוג המקצועות שאין שום בעיה איתם.
Pour la question sur le travail, sur le graphisme, il n'y a aucun problème. D'abord, il y a des sociétés de graphisme ici à Tibériade. Il y a aussi des journaux locaux. On est là pour aider, pour faire cette première transition dans un cas. Dans beaucoup de cas, on précise aux gens, on rappelle, sans l'hébreu, n'allez pas travailler parce qu'il faut apprendre l'hébreu, il faut apprendre des termes, il faut commencer d'abord à avoir un bagage en hébreu pour pouvoir aller chez un employeur. יש עוד שאלות שאני... זהו, יש עוד שאלה על התעסוקה באופן כללי, אבל אולי אתה תגיע לזה במהלך ההרצאה. אני רוצה להגיע לשני נקודות. יש לנו בטבריה שתי תוכניות מובילות שאנחנו עושה עדיין מהסוכנות היהודית פה, שזה דברים מאוד מאוד מיוחדים. יש לנו פה תוכנית של תעסוקה, זה נקרא תוכנית שפים, טבחים, זה 3 שנים כבר התוכנית הזאת קיימת. כרגע עולים מחבר העמים נמצאים בתוכנית הזאת, ומה זה אומר? אני מביא אותם מכל רחבי ברית המועצות, מרוסיה, מבלרוס, והם עוברים פה קורס הכשרה מאוד רציני, וכולם הופכים להיות טבחים, שפים, כולם משולבים במלונות, ועם שכר מאוד מאוד גבוה, ועם תעודה הנחשבת ביותר במדינת ישראל, במכללה הטובה ביותר, מכללת רימונים. היא מספר 1 בארץ. On a 2 programmes importants qui se font à Tibériade et qu'il est intéressant de connaître. Le premier, c'est un programme de formation de chef de cuisine. Élève de cuisine, chef de cuisine dans l'école la plus renommée d'Israël, qui est l'école culinaire de Rimonim. Et c'est important parce que les élèves vont recevoir une formation, c'est de tout âge, entre parenthèses. Les élèves reçoivent une formation, elle est en hébreu, donc c'est après l'Ulpan, bien sûr. La formation pendant la formation, ils ont aussi une possibilité de travailler, c'est en intermittence. Et ces 2 choses permettent aux élèves de sortir avec un très haut niveau de cuisine et d'être intégrés directement après le travail. זו תוכנית מאוד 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 יקרה, גם בעלויות שלה, ולכן מי שנכנס לתוכנית הוא באמת, אנחנו בוחנים אותו היטב, ואני רוצה להגיד לכם שמי שישתתף בתוכנית, ויסיים אותה, הוא לא משלם אגורה, כלום, הכל חל עלינו, זו תוכנית עם עלויות מטורפות, אבל אנחנו מכשירים את הבן אדם, ולמה אני אומר לכם את זה? מכיוון שהתוכנית שלנו כרגע עם הסוכנות היהודית, לבצע תוכנית לעולים כזו, בדיוק לתוכנית לעולים מצרפת, שזה שף, שאתה מכשיר שף ברמה הגבוהה ביותר, ואתה משלב אותם בעבודה, תוך כדי לימודים גם בעבודה, ועבודה בסוף הקורס לאורך שנים עם שכר גבוה מאוד, היא מובטחת. תבינו, מדובר בתעודה מספר 1 בישראל, במכללה מספר 1 ללימודי השפים. זה חשוב מאוד. Ce qui est important, c'est de comprendre, c'est que cette formation a un coût très élevé et que ce coût est couvert complètement par le ministère de l'Intégration. Il n'y a pas un centime à débourser. Bien sûr, il faut réussir aux examens, bien sûr, il faut s'investir, mais les gens qui s'y investissent arrivent on les aide aussi à l'intégration au travail après. Et le travail on va dire, dans l'hôtellerie est très, très bien rémunéré en Israël. תוכלו, מי שירצה באמת לקבל פרטים דרך המייל, אנחנו נוכל להרחיב לכם ולתת לכם פה מידע גדול מאוד. באמת, זה החלום שלי, זה יעד שהצבתי לעצמי פה בטבריה, להקים קורס כזה שכולו עולים מצרפת. אני חושב שאתם תתחברו לזה ברמה גבוהה ביותר, ותחשבו על זה, זה עתיד מובטח. Et on travaille pour que ce cours soit fait pour que vous soyez dans les meilleures conditions, même avec votre français, avec des problèmes que chacun a, et regardez ça comme une ouverture vers l'avenir.
je dis parfois, tous les gens qui sont sortis d'Égypte construisaient des pyramides. Arrivés en Israël, il fallait s'adapter à d'autres métiers. תוכנית נוספת מיוחדת מאוד שפועלת פה כבר 9 שנים, אנחנו קוראים לזה תוכנית צעירים עולים לכנרת, מגיעים לפה צעירים מגיל 18 עד 35, למשך 5 חודשים, כל מחזור זה 5 חודשים, הם נכנסים, לומדים באולפן, תוך כדי הפעילות שלהם, פעילות חברתית נרחבת, יש הכנה לצבא, ומרביתם, בוא נגיד 95%, בשלוש שנים האחרונות זה כבר 99%, הם הולכים לצבא, אנחנו מכשירים אותם לתוך הצבא, אנחנו מלווים אותם בתוך הצבא, אני אישית מעורב בשיבוצים שלהם במסגרת הצבא, כך שכל אחד יקבל את מה שמתאים לו, את מה שהוא רוצה, זה לא פשוט, אבל אני מאוד מעורב, אני כקצין לשעבר, אני מבין בדברים האלו, הצבא נותן לי להתערב, זה דבר יוצא דופן, ואני רוצה לספר לכם סיפור אחרי שמשה יתרגם את זה. Ce qui est important aussi, nous avons un second programme, c'est pour les jeunes de 18 à 35 ans, qui s'appelle Préparation à l'armée. Après, durant ce programme, les jeunes vont faire une période d'Ulpan. Pendant cette Ulpan, ils vont aussi avoir des voyages et une découverte d'Israël. Après cette période, ils sont intégrés à l'armée, pas tous, 90% de ces jeunes vont être intégrés à l'armée. À l'armée, ils vont faire un autre Ulpan supplémentaire qui va leur permettre d'apprendre ce qu'on appelle les termes militaires un peu plus. Et après, la troisième étape sera d'être enrôlé dans les sections qu'ils dirigent, qu'ils désirent. En général, quand on arrive en Israël, on nous met où est-ce que l'armée a besoin de nous. On est en direct, on est en rapport direct avec les responsables de l'école de formation. Donc, en général, on arrive aussi à pousser l'armée et à leur expliquer les besoins de chacun et à diriger les jeunes s'il y a un problème, venir vers nous et nous, on parle avec l'armée pour leur expliquer quels sont vos désirs et où est-ce que vous voulez vraiment aller. התוכנית היא מאוד מאוד מסודרת, אנחנו מקבלים את הנתונים של העולים, היא לא תכלול יותר מ-20 בקבוצה, כל מחזור, הם גרים פה, אנחנו נותנים להם, אנחנו מסדרים תעסוקה, תוך כדי האולפן למי שרוצה, אבל המעקב הוא אישי עבור כל אחד ואחד, אני מקבל טלפונים מההורים שמצרפת וארצות הברית ומרוסיה, לשמוע מה קורה עם הילדים שלהם פה, ויש לנו פה הצלחה גדולה מאוד בתוכנית הזאת. תזכרו דבר אחד, אתם שולחים את הילדים, את הבנות, ואנחנו מצליחים לייצר עבורם איזושהי מסגרת מדהימה. ואני מוכרח לספר לכם סיפור של עולה שהגיע מצרפת לפה, מבורדו. תרגם אותי עוד פה ונמשיך. Le programme est vraiment très bien fait. Il n'y a pas plus de 20 jeunes qui se raccrochent à ce programme. Donc, il y a vraiment un suivi. On les aide pour le logement. On les aide aussi à trouver un emploi supplémentaire s'ils veulent travailler après les cours. Donc, le suivi est vraiment très, très bien. Je peux vous raconter, par exemple, l'histoire d'un jeune qui est venu de Bordeaux. אני אספר לכם סיפור על דוד שהגיע לפה חסר ביטחון לגמרי, ההורים שלו לא כל כך רצו שיגיע לבד מבורדו, אבל הוא כן קיבל החלטה שהוא מגיע, והבחור התגייס והלך ליחידת כפיר, שהיא יחידה קרבית מאוד, אבל הוא כבר פשוט רואה בן אדם, אני אומר, הוא ישראלי לכל דבר, ועכשיו הוא עושה מאמץ גדול מאוד להביא את ההורים שלו לפה, הוא הבין שפה העתיד שלו במדינה. וגם של ההורים שלו, הוא כל כך התחבר, וזה תענוג לראות אדם שמגיע אליי בשישי כשהוא יוצא הביתה, הוא בא לפה ולהודות על איך שהוא השתלב, איך שהוא משתלב בצבא, איך הוא משתלב בישראל. זה בן אדם שעשה מהפך גדול מאוד, ואני מדבר עם ההורים שלו, ואני רואה את הזיק בעיניים, זה כל כך משמעותי, כל כך משמעותי שהוא מצטרף, אני קורא לזה כור ההיתוך הישראלי, שזה הצבא. הצבא זה אני, זה אתם, זה משה שמתרגם אותי, וזה דבורה וזה גם יסמין, זה כולנו, זה הצבא הישראלי, זה צבא העם,
וכשדוד מתחבר, הבנתי שזה בדיוק התהליך שאנחנו צריכים לעבור, והרבה מאוד עוברים את זה, ועברו את זה במשך 9 שנים האחרונות. ואני קורא לכם, אם יש לכם צעירים כאלו שכן רוצים, זו ההזדמנות הגדולה לבוא לפה לתוכנית שנלווה אותם, אנחנו נלווה אותם גם אחרי הצבא, הם לא לבד לגמרי, זה מה שחשוב. Ce qui est important de... Je vais vous raconter l'histoire de David. David est un jeune qui est venu de Bordeaux et il était vraiment pas bien dans sa peau. Un jeune qui n'était pas certain s'il voulait être en Israël ou il être ailleurs, très peu de confiance en lui. Et les parents, d'un côté, étaient très, très inquiets et de l'autre côté, il est seul en Israël. Ce jeune a fait un chemin formidable puisque du premier jour qu'il est arrivé en Israël jusqu'à sa réception à l'armée, il a été intégré dans une unité d'élite qui s'appelle Kfir. Ce jeune, aujourd'hui, est tellement heureux d'être en Israël, il a reçu cette confiance en lui, il est devenu complètement israélien à tel point qu'il est aujourd'hui, il fait tout pour faire venir ses parents, pour faire venir sa famille. Pour lui, c'est important. Et pour nous, cette réussite, elle est encore plus importante. Pourquoi? Parce que venir en Israël, c'est un travail, on va dire, c'est un travail militaire, mais c'est un travail de groupe. Chacun, Dvorah, Moshe qui traduit, ou Yasmine qui fait le contact, on est tous là pour vous soutenir, pour faire que cette alia soit la meilleure possible. C'est ça, le travail de groupe. Ce travail de groupe, on l'a appris à l'armée et on le remet en service, à votre service pour votre clita. אני אגע ברשותך, יסמית, גם בנושא של תעסוקה. תראו. רק כדי, יש לנו עוד כמה דקות, אנחנו בסדר? אני אגע בתעסוקה, אוקיי. תראו, התעסוקה זה דבר חשוב, אי אפשר בלי זה, כמובן אתם יודעים את זה, אבל אני יכול להגיד לכם דבר כזה. אני אמרתי בתחילת דבריי שאני רוצה את הנתונים של העולים קודם לכן. יש לזה סיבה ברורה. ברגע שאני מקבל נתון שאדם כמו עורך דין בצרפת, הוא מהנדס, אני רוצה את התעודות שלו כבר לפני שהוא מגיע לארץ. אני מעביר את הסוכנות היהודית לבדיקה. מה חסר לו? מה הוא צריך? האם הוא רופא? יש לי פה בית חולים פוריה, פה בטבריה. יש לי הסכם בית חולים פוריה. כל רופא עולה חדש, הוא יקלט בבית החולים פה. עכשיו, גם מקצועות פארה-רפואיים. אני צריך את התעודות לפני כן. אנחנו מעבירים את התעודות במהירות כדי לקצר את הזמן. שאדם נמצא באולפן, תוך כדי האולפן שלו כבר יקבל את התשובות. יש לי אדם בסוכנות היהודית, מאיר לופטינסקי, הוא רכז התעסוקה, הוא יכול לתת לי את הנתונים שאני צריך, מה חסר, אולי הכל מושלם, איך אנחנו מתקדמים את התהליך. אבל אני עושה את התהליך הזה של התעודות כבר שאדם נמצא שם. עם מקצועות פארה-רפואיים יעשה מול בית החולים במהירות, אבל זה מאוד משמעותי. אני מבין שתעסוקה זה לב ליבו של העניין, ואנחנו נשים דגש. אני מאוד רוצה שכל עולה יתעסק במשהו טוב בו, אבל אם יש צורך, אנחנו ניתן גם כן הכשרה מקצועית שנממן אותה בוואוצ'רים עד קצת למעלה מ-80% מעלות ההכשרה המקצועית. זה גם כן סיוע נוסף שאנחנו ניתן לעולים. Pour ce qui est du travail, c'est une des choses dont on a parlé avant. Il est important qu'on reçoive vos diplômes à l'avance, pour qu'on puisse voir, vous allez certainement les transmettre à l'agent juif, mais pour qu'on puisse voir avec vous et avec les organismes qui existent à Tibériade, quelles sont les possibilités de travail. Si les diplômes ont besoin d'une formation supplémentaire, on vérifiera ça avec l'agent juif. Si par exemple quelqu'un est médecin ou a une formation paramédicale, on va voir ça avec l'hôpital qui est à Tibériade. Vous parliez du graphisme, on va aller voir les graphistes en lui disant voilà, on a telle personne avec telle expérience professionnelle, est-ce que ça peut être intéressant? Toute cette approche, elle doit se faire avant votre alia. Même si elle se fait pendant votre alia, c'est-à-dire pendant la période de l'ulpan, le référent est là pour essayer
de vous guider et de vous mettre dans les meilleures positions possibles pour continuer et pour arriver à ce que vous désirez. Dans le cas contraire, c'est-à-dire des gens qui vont avoir un problème pour une formation quelle qu'elle soit, il y a aussi une possibilité de faire ce qu'on appelle une formation supplémentaire, une autre formation. On va mettre à votre disposition ce qu'on appelle un voucher, c'est-à-dire une carte de crédit, j'appelle ça. Vous vous adressez directement à l'école que vous désirez, on vérifie qu'elle est couverte par l'agent juif et à ce moment-là, vous recevrez une couverture de 80%. דבר נוסף אני מוכרח לציין, גם אם אתם נמצאים באולפן ותרצו לעבוד, אנחנו מאפשרים את זה. יש לי הסכם פה עם כל בתי המלון בעיר על העסקה. כלומר, אדם יכול להיות באולפן, הוא עדיין רוכש שפה, והוא משתלב, והוא רוצה, מעבר לסל הקליטה שלו, להגדיל את סך ההכנסות, הוא יוכל לעבוד, ולא משנה המקצוע, כרגע הוא לומד העברית, יוכל לעבוד במלון, יש לנו פה בתי מלון גדולים, לצד בינוניים וקטנים, אין שום בעיה עם זה, זה באמת החלטה שלכם. אני יכול לציין שרוב האנשים שנמצאים באולפן הם גם עובדים, הם מאוד רוצים את זה. רק אני מבקשת אם תוכלו, אם דבורה או אתה יכולים לרשום את הפרטים שלכם בצ'אט, שמי שרוצה להציג לכם שאלות קצת יותר אישיות, יוכל לעשות זאת במייל ou בוואטסאפ. אני רושמת את הפרטים של משה ושלי, אין בעיה. Ok, et pour le public qui nous écoute, vous avez parlé d'Ulpanim, Yoel, mais je vous dis qu'en préparation à l'Aliyah, l'OSM est déjà en place d'Ulpanim avant, en tant que préparation, donc vous pouvez venir en Israël déjà en ayant des notions, donc on est en pleine inscription maintenant pour les Ulpanim, et vu la situation sanitaire, les Ulpanim se tiennent aussi online, par Zoom. Donc, je vous invite tous à visiter notre page Facebook pour vous inscrire à nos Ulpanim. On a des Ulpanim partout et maintenant avec Zoom, c'est vraiment c'est accessible à tout le monde, peu importe où nous sommes. Donc, je rejoins ce que Yoel a dit. L'hébreu, c'est un élément très, très important et l'OSM permet aussi d'acquérir les notions bien avant votre aliyah et bien vous préparer. יסמין, כל מי שירצה, תגידי את זה. יסמין, כן. כל מי שירצה יפנה למשה או לדבורה, יקבלו פולדר מאוד מאוד ברור בצרפתית, כל הפרטים זה על טבריה בצרפתית, נוכל לשלוח לכם את זה דרך המייל עם פרטים, זה מאוד מאוד מפורט פה, ואני אשמח מאוד לראות את הקהילה הצרפתית מגיעה לטבריה, שאבי זנה יבוא לברך אותם פה, ידידי הטוב, אני אוהב את הצרפתים, אבי, אתה יודע את זה, ואני אישית גם מעלה בפייסבוק שלי, אדם, אבי יודע את זה, לפה, כי זה חשוב לי כל עולה. אני אומר לכם את זה, זו התפיסת עולם שלי, לצד ראש העיר שלנו, שמאוד אוהב פה עלייה, וזה מאוד משמעותי. אני קורא לכם להגיע לטבריה, להגיע לישראל, זה המקום. אנחנו היום בתקופה קשה, אבל זה הזמן כן לעשות רגע חושבים, וכן להגיע לישראל. אני מוכרח להגיד לכם משהו אישי פה לסיום. אני כבר 38 שנים נמצא פה, ועלייה בשבילי זה ציונות אמיתית. זה לא עוד סיסמה. כל עולה חדש, אני מתרגש איתו. כי אני יודע מה זה עלייה עושה למדינת ישראל, ומה זה עושה לעולים החדשים. לכן אני קורא לכם, חברים יקרים, בואו לטבריה, אני מבטיח אישית, תקבלו פה את המיטב. כל מה שאמרתי לכם פה, הנה אני מוקלט, תקבלו את הסיוע, יש לי פה חבר'ה שיעזרו לכם, יצא מהכלל, דוברי צרפתית, הם עולים חדשים, באחד למדה בסורבון, והשני מהנדס פה, שגם למד בצרפת, חבר'ה שיבואו יעזרו לכם. קהילה צרפתית שתומכת, במיוחד קהילה טבריאנית שמחבקת אתכם. אני אשמח לראות אתכם בישראל. Toute personne qui nous contactera recevra un fascicule en français. Sur ce fascicule est écrit tout ce dont on a parlé. Je vous invite à venir à Tibériade. Je sais que parfois la décision n'est pas très simple,
mais vous recevrez tous les supports, toutes les volontés. Nous sommes là pour vous aider. Vous avez des référents qui parlent français, qui sont français d'origine. Eux aussi étaient nouveaux immigrants comme vous, donc ils ont passé ces mêmes difficultés, que ce soit sur l'Ulpan ou sur l'apprentissage de l'hébreu, ou que ce soit sur le travail. Dvorah est universitaire, Moshe Baudouin est ingénieur, donc ça laisse quand même une très grande capacité pour vous recevoir et parler avec vous et vous aider. Nous vous avons transmis nos contacts. Vous pouvez nous contacter par WhatsApp dans un premier temps et on vous fournira, vous pourrez nous parler directement et même en vidéo si vous le voulez. Et en même temps, on vous transmettra nos mails. Donc à ce moment-là, vous aurez toutes les informations que vous voulez. Vous pourrez poser des millions de questions. On parle avec les États-Unis et l'Amérique du Sud, donc la France qui est un peu plus proche, c'est beaucoup plus facile. Et surtout pour nous, pour les heures de travail, mais nous sommes disponibles 24 heures sur 24. יסמין, מילה, משפט אחד לסיום. בסדר, ואבי יסיים אחר כך. אוקיי, משפט לסיום, אני אומר לכם, מה שאני אומר לכל הקהילות העולים שאני מסתובב בכל העולם. אני אומר לכם, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם, אל תעשו עלייה אם אתם לא שלמים עם עצמכם. תגיעו לפה לישראל כשאתם שלמים עם עצמכם, כשאתם עושים עלייה. שלא תתאכזבו, תשאלו את כל השאלות, אנחנו ניתן לכם את כל התשובות, אבל תהיו שלמים עם עצמכם שאתם מגיעים למדינת ישראל, כי זה הבית. Ce que je veux vous dire simplement en conclusion, si vous faites l'ALIA, faites-la de tout cœur. Soyez proches, vous prenez la décision. À partir du moment où vous avez pris la décision, on est là pour vous aider de A à Z. Mais il faut y être de tout cœur. Moshe, merci Yoël, Déborah. Je crois que vous avez entendu l'émotion, la volonté, la force de cette équipe qui vraiment vous tend les bras. Tibériade, c'est un vrai défi et ça peut être aussi une réussite extraordinaire. Effectivement, c'est toujours parfois, peut-être, que ça paraît parfois plus simple de choisir une grande ville, mais je crois que ce que peut apporter Tibériade, c'est une ambiance familiale, une chaleur, évidemment une ville au cœur de votre judaïsme en Israël. N'hésitez pas, comme l'a dit Yoël à juste titre, vous avez le temps, parce qu'on est encore en période d'attente avec ce corona, vous avez le temps de poser toutes les questions. Vous allez être surpris et très, très bien surpris par énormément de choses positives que l'on ne voit pas forcément quand on vit en simple tourisme. La chaleur des gens, la proximité, le prix des appartements, un certain nombre de choses qui sont parfois des choses importantes au niveau de la spiritualité pour certains d'autres, au niveau de la qualité de la vie et de l'environnement pour d'autres personnes pour qui c'est important. Il y a énormément d'atouts importants dans Tibériade et sa région, parce qu'il faut voir Tibériade comme la Galilée. Alors effectivement, quand je choisis Tibériade, on n'est pas forcément à une demi-heure de Tel Aviv, mais quand on choisit Tibériade, on ne choisit pas Tel Aviv. Et on peut habiter au nord de Tel Aviv et mettre parfois 1h30 ou 1h20 pour arriver au sud de Tel Aviv. Donc, il faut se poser des questions à un autre niveau et je crois que toute cette équipe formidable, extraordinaire, qui vraiment nous a donné de tout cœur le maximum de réponses, en tout cas dans le ton, nous avons senti qu'ils étaient là. Moi, ce que je vous propose, c'est chacun individuellement, ceux qui le veulent, de revenir vers eux avec des questions appropriées, de pouvoir vous préparer quelque chose tailor-made, sur mesure, parce que je crois que c'est ça la force de Yoel et de son équipe, et ils l'ont fait pour la Russie, pour l'Argentine, pour la France, pour énormément d'autres pays, pour les États-Unis, avec une réussite depuis de nombreuses années. Et je crois qu'avec la vague d'Alia qui nous attend de France, il y a certainement un certain nombre de familles, vous faites partie probablement de cela, puisque vous êtes branchés aujourd'hui avec nous pour cette émission, de pouvoir les contacter. J'espère de pouvoir arriver très rapidement à la réalisation de votre rêve. Toda rabba lekulam, Shavua Tov et encore une fois, Chodesh Tov et Be'atzlacha. תודה רבה יואל, תודה דבורה ותודה משה. בבקשה. תודה לכם. ביי.
תודה, אבי. ביי ביי. ביי. ביי.